בשבועיים האחרונים בשאלה של אליהו השם יקום דמיו לגבי שלל. היום אני רוצה לעסוק בשאלה השנייה שאליהו שאל השם יקום דמיו לגבי קדושת בית כנסת. אבא של אליהו יגיע לפה בעזרת השם ב-12 לשמוע את הדברים לשיעור. אליהו היה בדרך לעזה, הם היו תקופה מסוימת בבסיס בדרום, בדרך שער הנגב או בסיס אחר. לא היה מזגן בחדרים, מזגנים בחדרים לא עבדו. והשאלה שהרב אליהו שאל את הרב רביבו, האם אפשר להיכנס לבית הכנסת כשם יש מזגן, לשים יד על הסטנדר ולנמנם לישון? תראו את השאלה, ואני חושב לבד שווה שיעור העירת שמיים שהייתה לאליהו. השולחן ערוך פוסק, יש לכם את זה במראה מקומות, אין ישנים בבית הכנסת אפילו שנת ארעי. אבל בפשטות התשובה תהיה אסור, כתוב מפורש הלכה בשולחן ערוך, אין ישנים בבית הכנסת אפילו שנת ארעי, נקודה. אני לכאורה אין מקום לשיעור. התשובה צריכה להיות ודאי שלא, אלא אם כן מדובר בפיקוח נפש, אבל לא מדובר בפיקוח נפש, אז ממילא ודאי שלא. למה יש מקום לדיון? תראו בבקשה, אני רוצה היום לא רק לתת תשובה לשאלה של אליהו, ללמוד על הנושא של כבוד בית הכנסת, אלא אני חושב שהשיעור היום הוא דוגמה מצוינת איך לומדים. אנחנו הולכים לראות ארבע שיטות, והשאלה היא למה יש בכלל ארבע שיטות? למה אי אפשר שתהיה רק שיטה אחת? והיום היא דוגמה מצוינת איך יושבים ולומדים עיון. תראו בבקשה את הגמרא במגילה כ"ח עמוד א', תכף נראה את השאלות הנוספות, אבל תראו את הגמרא במגילה כ"ח עמוד א'. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה, בית כנסת שחרב, אפילו בית כנסת שחרב, מי שנסע לפולין היה בהרבה בתי כנסת שחרבו, גם שם יש קדושת בית כנסת, אין מספידים בתוכו ואין מפשילים בתוכו חבילים ולא שמים מצודות ולא שותחים על גגו פירות ולא עושים קפנדריה. אז אפילו כשהוא חרב יש קדושת בית כנסת. אחר כך הגמרא מדברת על בית כנסת רגיל שלא חרב. בתי כנסיות אין נוהגים קלות ראש, אין אוכלים בהם ואין שותים בהם ואין נוטים בהם ואין מטיילים בהם ואין נכנסים בהם בחמה מפני החמה ובגשמים מפני הגשמים. אז הנה יש פה תשובה לשאלה של אליהו השם יקום דמיו, אסור להיכנס בחמה מפני החמה. אז יש לנו שתי תשובות, לא לישון ולא להיכנס אפילו, גם אם הוא לא ישן, גם אם הוא יישב שם סתם והוא נכנס מפני החמה, זה אסור. ואחר כך הגמרא מדברת מה מותר בחורבנם ומה אסור. אם עלו העשבים, משאירים בכוונה את העשבים כדי שאנשים יתפללו שבית הכנסת ייבנה ותבוא הגאולה ויבוא לירושלים. ואז שורה אחרונה, תסתכלו בגמרא, או לפני שורה אחרונה, לפני הקטע הבא, תסתכלו בבקשה בגמרא, אמר רב אסי, כן, 1, 2, 3, 4, 5, 5 שורות מלמטה, בתי כנסיות שבבבל על תנאי אין עשויים.
בבבל היו עושים את הבתי כנסיות על תנאי, כשהיו בונים אותם היו אומרים, אנחנו עושים תנאי שאפשר להשתמש תשמישים שחולין. גם הרבנות הצבאית בונה את הבתי כנסת על תנאי. כל הבתי כנסת בבסיסי צהל הם על תנאי. אז יכול להיות שעכשיו זה מותר, כי יש תנאי. אז אולי מה שהשולחן ערוך דיבר, זה כשאין תנאי, אבל כשיש תנאי מותר. אז לכן יש מקום לשיעור. Even that the Shulchan Aruch writes that you're not allowed to sleep and you're not allowed to go מפני החמה, but it's written in the Shulchan Aruch that shoes in Babel, there is a tnai that it's mutter, that you are allowed to make tashmishim. אז יכול להיות שזה שונה, ויכול להיות שבגלל התנאי יהיה מותר, and the רבנות הצבאית is building all the shoes with tnai. אז יכול להיות שזה מותר. עכשיו שימו לב, הגמרא הביאה את הרעיון הזה שזה תנאי רק לגבי חורבנה ורק לגבי בבל. אנחנו מדברים על בתי כנסת בארץ ישראל, ואנחנו מדברים על בתי כנסת שלא חרבים. האם יש גם תנאי? אין תנאי. אז הסיבה הראשונה שיהיה ארבע שיטות, כי לא ברור בגמרא מה הכוונה. כשהגמרא אמרה בבבל, האם זה רק כי בבל התנו, אבל אפשר גם להתנות בארץ ישראל? או שבארץ ישראל אי אפשר להתנות, רק בבבל אפשר להתנות. כי בבל הכל זמני, בעזרת השם, משיח יבוא, כולם יהיו בארץ. אבל בארץ ישראל אין תנאי. אז אני יכול לפרש את הגמרא בשתי אפשרויות. בבבל התנו, אבל כל מקום שיתנו בכל העולם, כולל ארץ ישראל, התנאי יעבוד. אז הרבנות הצבאית עושה תנאי, אז התנאי יעבוד. מה? התנאי מבטל את הכבוד של הבית כנסת? שאלה נוספת, מה התנאי עושה? ואיך התנאי עושה? אבל רואים בגמרא שכן. הגמרא אומרת שברגע שיש תנאי, אז אפשר. צריך להבין, אולי זה רק בחורבנם, אולי זה ביישובם, אולי רק בבל, אולי ארץ ישראל. איך התנאי עובד? איך התנאי עובד? מה פתאום התנאי יכול לבטל? כל זה דורש ביור. ולכן אנחנו הולכים לראות ארבע שיטות של ראשונים. ולאחר מכן תהיה השאלה מה פוסקים. ארבע שיטות של ראשונים, ואחר כך השאלה מה פוסקים לאור הארבע שיטות האלה. שימו לב, כשאנחנו מדברים שיש כבוד בית הכנסת ואסור, אז לא רק אסור לאכול, לשתות, ראשון, אסור גם לדבר שיחה בתהילה. שיחת חולין בבית הכנסת גם אסור. אז מה זה אומר? היום אסור להגיד שיחת חולין? או שאני אגיד התנאי יתיר לי. אני פוגש חבר בבית הכנסת, לא ראיתי אותו, הוא בא מעזה. מותר לי לשאול אותו מה שלומך, תספר מה קורה וזה, או אסור לדבר איתו שיחת חולין? אז הסיבה הראשונה שיש ארבע שיטות, כי לא ברור מה התנאי, איך זה עובד, לא ברור אם התנאי רק בבבל או לא, או גם בארץ ישראל, לא ברור אם התנאי הוא רק בכנסת שחרב או גם בכנסת שבנוי, כל זה לא ברור. וכשמשהו לא ברור, אז זה יוצר שיטות ראשונים שונות. זו השאלה הראשונה. כן. שמה? שמה? זה כתוב מפורש בפוסקים. ששיחה בתהילה אסורה זה חלק מכבוד בית הכנסת. הלאה. סיבה נוספת למה יש ארבע פירושים, ארבע ראשונים. או לפני ההלכה, ארבע ראשונים. יש שני סיפורים בגמרא שסותרים אחד את השני. וכל פעם שיש סתירה, אז כל ראשון יסתיר את הסתירה האחרת. אז אני מביא פה שתי הבנות, מתי אני כבר יודע שיהיה פה גיגנגל, ברייל, שיטות ראשונים שונות.
א', שיש משפט לא ברור, כמו פה, בבבל יש תנאי ומועיל, למה? ואם רק בבבל, אז זה משפט לא ברור, זה גורם לגיגנגן, לבריין, למחלוקות ראשונים, וכשיש סתירה, אני רוצה להביא לכם שני סיפורים, שסותרים אחד את השני. הסיפור הראשון, נמצא לכם פה בגמרא, תסתכלו בבקשה במראה מקומות, 1, 2, 3, 4 שורות מלמטה. כהא דרבינא ברב עדא בר מתנא, היבו קיימא ושאלו שאילתא מרבא. הם הלכו לדבר עם רבא בלימוד. עתא זילתא דמיתרא, הגיע גשם. נכנסו לבית הכנסת, אמרי היי דאלה נגבי כניסתא, תדעו לכם, זה שנכנסנו לבית הכנסת זה לא בגלל הגשם, כי אסור להיכנס, לא מפני החמה ולא מפני הגשמים, אלא משום דשמטה בית צילוטה, אנחנו רוצים להתרכז יותר, אבל הם היו בבבל, ובבית הכנסת שבבבל תנאי מועיל, אז למה הם צריכים להתנצל? למה הם צריכים להתנזל? למה הם צריכים להסביר שזה בגלל הריכוז ולא בגלל הגשם? שיגידו שזה בגלל הגשם וזה בבבל ותנאי מועיל בבבל ולכן זה טוב. אז זה סיפור אחד. סיפור שני, כולנו למדנו אותו בגמרא בבבא בתרא כשדיברנו על הריסת בית כנסת, נמצא בדף השני. רב אשי אבי בית יוע בכניסתא דמטה, מחשי סתרי ואי לפורי, מעטה, ולא אפקי הדמטקין הישפיחי. בית הכנסת נהרס, בונים אותו מחדש, הוא רצה להאיץ את הקצב של השיפוצים, נכנס עם המיטה שלו, וישן בתוך בית כנסת. אז רואים שהתנאי מועיל, הוא נכנס, הוא ישן בתוך בית כנסת. אז למה שמה בגשם זה לא טוב? אז הסיפור של רב אשי והסיפור של רב עדה סותרים אחד השני. שם הם אמרו אסור לנו להיכנס בגלל הגשם. ופה הוא ישן בבבל, הוא ישן. איך שני הסיפורים האלה מסתדרים? כשיש סתירה תמיד יהיה כמה שיטות ראשונים. I want to explain why I think it's an excellent shiur to understand how to learn Be'il. Why there are a few shitot rishonim? We're going to learn 4 shitot rishonim. Rashi, Tosfot, Rach and the Rambam, and the Ran. 2 reasons. Reason number 1, because there is a sentence that's unclear. Etnai bebabel is good. Why? How can it go against Kedusha? And it's only בבבל, in Israel too. It's only בחורבנן, ביבושובם, only when it's destroyed, when it's not destroyed, what's going on? So the sentence is not clear, and therefore there will be 4 rishonim that will explain it differently. Secondly, there is contradiction. There is a story that Rav Ashi went in and slept in the shul, we learned it in Baba Batra, in order that they will fix the shul quick, so you are allowed to sleep in the shul because of that night. And there is another story that they didn't go into, they went into the, when there was a rain, they went into, and they said, we didn't go into because of the rain, we went into because of more concentration. But there is Babel, there is a night, why can't they go because of the rain? So there is a contradiction. When there is a contradiction, what to do? אז אנחנו רוצים להסביר את הסתירה בין שני הסיפורים, אנחנו רוצים להסביר את המשפט, על תנאי יהיו עשויים בבבל, ולהבין את הכל. שאלות הנוספות שאנחנו רוצים להבין, לגבי השאלה של אליהו השם יקום דמיו, האם יש הבדל בין יום רגיל ליום צום? שאלה נוספת, הגיע חייל, 2 בלילה, אין לו טרמפ נוסף, נמצא פה במחנה,
אין לו איפה לישון. האם נתיר לו במקרה כזה לישון בבית הכנסת או לא? שינת קבע. נתיר לו או לא נתיר לו? ברבנות הצבאית שאלו, יש חום אדיר בדרום, רוצים לתת תדרוך לפני קרב, או לפני פעולה צבאית. החדר היחידי שממוזג זה בית כנסת, מותר לתת את התדרוך הזה בבית כנסת או לא? מההרצאה שרה תרבותית, לא רק תדרוך לפני קרב, רוצים לתת סתם פעילות חברתית בבית הכנסת. מותר או אסור? יש שאלה של השריד היש. נורא. בזמן הגטו, היה מותר ליהודים רק להתאסף בבית כנסת לתפילה. היה אסור להם להתאסף בשום דבר אחר. הם היו במתח נורא. הם הזמינו תזמורת עם קונצרט קצת להפיג את מתחם. אבל המקום היחידי שהיה לשמוע את הקונצרט הזה זה רק בבית כנסת. שאלו את השריד היש בזמן השואה אם זה מותר או אסור. שאלה מאוד נפוצה, האם אפשר להטעין פלאפונים בבית כנסת צבאי? אתה מתפלל, אתה רוצה להטעין את הפלאפון שיהיה לך בטריה למשך היום, מותר או אסור? כן. כל הסמך להתיר זה משום שזה בית כנסת על תנאי? שמה? משום שזה בית כנסת על תנאי? זה כל היתר. אבל יש חוקים, אולי בית כנסת בצה"ל זה המקום היחיד שהבית כנסת לא על תנאי. זאת אומרת, זה בכסף בצהל, מקום ללא תנאי, ואסור לעשות בשום דבר. אנחנו נגיע לפסקי הרבנות הצבאית ונראה. אתה צודק במקרה רגיל, מה קורה בשעת הדחק? שם זה לא כתוב, נגיע לזה. יש לכם פה בדף פסקי הרבנות הצבאית. נגיע לזה בהמשך. בארצות הברית, הגיע עיוור לבית הכנסת, עם כלב נחייה. הגיע אליו הגבאי, ביקש ממנו להשאיר את הכלב בלובי, ושהוא ייקח אותו פנימה. הוא תבע את בית המשפט, הלך לבית המשפט האמריקאי, ותבע את בית המשפט, שהם יחייבו את בית הכנסת להכניס אותו עם הכלב. התובע הלך, לרב סולובייצ'יק לשאול אותו מה ההלכה, אפשר להכניס את הכלב או אי אפשר להכניס את הכלב? אנחנו נראה מה התשובה. גם הרב סולובייצ'יק התייחס לזה וגם רב מוישה. הרב סולובייצ'יק אסר, רב מוישה התיר, נבין מדוע. הרבה עבודה לפנינו, הכל לעילוי נשמת שלושת הקדושים, אליהו משה, צימבליסט, יקיר יעקב לוי ומנחם שלום, השם יקום דמיהם. הרב מחלק בין צורך מבצעי ללא צורך מבצעי גם כן? נניח אם הבחור אישן יהיה לו פצוע. שמה? כלומר, האם עכשיו שבחור אישן בבית כנסת יהיה לו יותר כוח להילחם? הרב מחלק או לא מחלק? הרי יש שאלה שנשאלה לרב הרצוג לגבי בית כנסת בירושלים, בלי שום פנאי, בלי שום כלום, לגבי סליקים וכולי בהתחלה. והוא דן בזה גם בצורך מבצעי. אני חושב, יש לנו הגמרא במגילה שהרב מתכוון להזכיר לגבי בית הדרבנן, כלומר זה לא כזה פשוט שלא משתמשים. בית הדרבנן זה יותר בית מדרש, לא בית כנסת. ומה עם הרמ"א שכותב ש... נגיע. ביום הכיפורים מותר לישון? נגיע. אבל הפשטות, אני חושב שאם מדובר על צורך מבצעי ובאמת הולך להיות שבגלל זה הוא יילחם יותר טוב, אז אני חושב שזה הגאות מימוניות. הגאות מימוניות אומר שלצורך מצווה מותר, ולכן צריך לעשות בדיקת חמץ בבית הכנסת, כי היו שעושים סעודות לעבר השנים. אז מהגאות מימוניות הזה לומדים שלצורך זה מותר. לצורך מצווה זה מותר. ולכן הרב נבלזל פסק
שאם מטעינים את, את, את הפלאפון, כדי שאחר כך אני אשתמש בו לצורך מבצעי, אז ממילא זה צורך, זה מצווה ומותר. ממילא לפי זה אותו דבר בשינה. אבל אם חייל נמצא עכשיו במשמר הנגב שבוע, והוא ייכנס רק עוד שבוע לעזה, אז להגיד שכל השבוע הזה מוגדר צורך מבצעי, זה לא כל כך פשוט. השאלה של הרב, זה רק שאין שום צורך מבצעי. נכון. וזה... זה רציתי להגיד בהמשך. אם זה צורך מבצעי, זה לצורך מצווה. בצורך מצווה אנחנו מתירים. לכן הרבנות הראשית מתירה אפילו לעשות סעודה שלישיות בבית הכנסת. כי אומרת סעודה שלישית נקרא צורך מצווה. אז ממילא מותר לעשות סעודה שלישית בבית הכנסת. מה? זה המורדכי הזה שמופיע ברמה. כן. אז לכן אני מתיר לעשות את זה. אבל... אדם רוצה סתם לחסוך כסף ולעשות שבע ברכות בבית כנסת, כי הוא לא רוצה להוציא כסף לזכור אולם. הזדמנות להגיד ליקיר מה זה טוב על אחיו. אז זה אי אפשר להגיד. זה לא נקרא צורך מצווה. כי אתה אין לך עניין שזה יהיה בבית הכנסת. סעודה שלישית יש לך, הם באים למנחה, באים למגריב. לא תעשה את זה פה, הם לא יעשו סעודה שלישית. אבל פה אתה תעשה את השבע ברכות בין כבחור, כי אתה רוצה לחסוך כמה גרושים שאתה לא רוצה לזכור אולם. זה לא נקרא צורך מצווה. אז ממילא לעשות שבע ברכות בבית כנסת, זה לא יחשב צורך מצווה. אבל ברור שפעולות מבצעית מוגדרת צורך מצווה. וממילא יהיה מותר. אבל כשהוא נמצא שבוע במשגב הנגב, כדי ללכת אחר כך לעזה, אי אפשר לקרוא לכל השבוע הזה צורך מצווה. צורך מבצעי. אז אני אומר עוד פעם, אנחנו באים להסביר סתירה בין שני סיפורים, ואנחנו באים להסביר ארבע שיטות ראשונים, מה הכוונה בית הכנסת בבבל על תנאי הם עשויים, איך התנאי מועיל, למה התנאי מועיל וכו', ולאור זה נחזור גם לשאלת הכלב עם הנחייה, גם לשאלה הזה, ואולי ניתן את השאלת המפתח, האם קדושת בית הכנסת זה דאורייתא או דרבנן? זה גם חשוב מאוד. אם זה דרבנן אני יכול להקל הרבה יותר. אז אני רוצה לדעת גם האם קדושת בית הכנסת, בזה שאסור שיחות בתהילות וכולי, האם זה דאורייתא או דרבנן? זו אולי השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לבדוק את הדברים. אני אמרתי קודם, שעצם זה שאליהו שאל את השאלה, חום גדול, והאם אפשר להיכנס לבית הכנסת ולשים את היד ולנמנם בגלל המזגן, מראה על עומק היראת שמיים שלו, בגדלות שלו. לא הרבה שואלים שאלות כאלה. רוצה להגיד לאבא של אליהו, שמאותו מוצאי שבת ששמענו את הבשורה המרה, מה כואבת, בבוכה, ועד היום, פה בבית מדרש, בישיבה, הדיבור על אליהו כל הזמן. שבת היו פה 14 חיילים, היו אצלי מיד אחרי ארוחת צהריים בבית, והם כולם דיברו על אליהו. בארוחת צהריים הרב אביבו אכל איתם, סיפר על אליהו, גם על הבן אדם למקום שלו, גם על הבן אדם לחברו, על זה שהוא כל הזמן לא רק מעשה חסד ואפילו בלי שאנשים ביקשו, אלא גם בתחום הלימוד לא ויתר לעצמו, כל פעם רצה לקרוא, למרות שלא היה לו קל, דרש מעצמו להתקדם, להתקדם, להתקדם בעבודת השם. וזה עשה על החיילים רושם גדול מאוד. כל תחילה הזו שהיו אצלי בבית, דיברנו על אליהו, לאור הדברים שהרב רביבו דיבר. שבאמת, שם הישיבה, הפעם ראשונה שאתה פה אחרי מה שקרה, מקום ינחם אתכם שער ציון ירושלים, ושיהיה לכם את הכוח להמשיך הלאה, את המורשת הגדולה, ושה... כל הלימוד פה בבית מדרש הוא כמובן לעילוי נשמתו ולעילוי נשמת הקדושים האחרים. שאלה שאנחנו שאלנו, רק אחזור בקצרה, האם מותר להיכנס לבית הכנסת כשמאוד חם, כשלא מדובר בצורך מבצעי? אם זה צורך מבצעי, ממילא זה מצווה? הגאות מימוניות אמר שבודקים בית הכנסת לפני פסח, כי עושים שם סעודות לעבר את השנים. אז ממילא לומדים מהגאות המימוניות הזה, שלצורך מצווה מותר.
אז אם מדובר שמחר הוא נכנס לעזה והוא צריך את זה בשביל להיות חזק יותר בעזה, אז ודאי שזה מותר. לכן הרב נמצל מתיר להטעין פלאפונים בבית הכנסת, אם אחר כך ישתמשו בו לצורך מבצעי. אנחנו דנים, וזו הייתה השאלה של אליהו, הוא היה כמה ימים שם, לא מחר נכנס, לכן לא מדובר על צורך מבצעי, ואז אליהו שאל, אני יכול או לא? אני רוצה לחלק בין שני מקרים. נניח שאליהו היה שואל, אני מתפלל בשבת, ואני נכנס בשביל להתפלל, ועכשיו אני רוצה להישאר ולישון. זה מקרה ראשון. במקרה שני, כשהוא נכנס על מנת לישון. לא עוד שאלה. אבל קודם כל נדבר על השינה עצמה, אחר כך נדבר על הכניסה לבית הכנסת לצורך השינה. אבל קודם כל נדבר על השינה עצמה. ראינו קודם את הגמרא, אני חוזר, אמר רב יהודה, אמר רב יהודה בית הכנסת שחרב אפילו, יש לו קדושת בית כנסת, אין מספידים בתוכו ואין מפשילים בתוכו חבילים. אחר כך דיברנו על בתי כנסת שלא חריבים, אין נוהגים בהם קלות ראש ואין אוכלים בהם ואין שותים בהם ואין נאותים בהם ואין נכנסים בהם בחמה מפני החמה ובגשמים מפני הגשמים. אז לכאורה הנה התשובה לשאלה של אליהו, השם יקום דבר, לא נכנסים בחמה מפני החמה. יותר מזה, השולחן ערוך מופיע לפניכם בדף קנ"א ג', אין ישנים בבית הכנסת אפילו שנת ארעי. אז לכאורה התשובה ברורה. אלא מה, בסוף תראו בבקשה באמצע הגמרא, אמר רב אשי, בתי כנסיות שבבבל על תנאי הן עשויים ואף על פי כן אין נוהגים בהם קלות ראש. אז בנו את בית הכנסת, הרבנות הצבאית, כל בית כנסת שהיא בונה, היא בונה על תנאי. היא מודיעה בזמן הבנייה, אנחנו בונים אותו על תנאי. אז אולי עכשיו מה שכתוב בשולחן ערוך ומה שכתוב בגמרא, זה לא רלוונטי. כי אולי השולחן ערוך בגמרא דיברו כשזה לא תנאי, אבל כשזה תנאי מותר. אז אנחנו צריכים להבין מה התנאי עושה, איזה מקרים הוא מתיר, מה הוא עושה ובאיזה מקרים הוא מתיר. ואז אנחנו הולכים לראות ארבע שיטות של ראשונים, ונראה שהשאלה של אליהו השם יקום דמיו היא ממש תהיה נפקמינה בין השיטות האלו. לאחר מכן השאלה כמו איזה ראשון פוסקים, ונגיע לשלב השני. הבאנו בשאלה הקודמת סתירה בין שני סיפורים בגמרא. מצד אחד כתוב שרב אשי נכנס עם המיטה שלו לבית כנסת כי זה בבל, כי התנאי מתיר, והוא רצה שהשיפוץ יהיה מהר אז הוא נכנס עם המיטה שלו לבית הכנסת. מצד שני כתוב שרב עדה לא נכנס מפני הגשם, למרות שזה היה בבבל, לא נכנס, אלא הוא נכנס כדי שיהיה מרוכז יותר, אבל לא בגלל הגשם. למה הגשם לא מתיר? הרי היה תנאי, זה בבל. אז יש לנו סתירה בין שני סיפורים, הסתירה והגמרא שאומרת שבבבל יש תנאי ולא ברור מה הכוונה, הם יוצרים את ארבע השיטות. לפני כן, לפני שנגיע לארבע השיטות, אני רוצה בתור הקדמה, וזה לדעתי גם שורש המחלוקת בין השיטות, לדון בשאלת האם קדושת בית הכנסת זה דאורייתא או דרבנן. ופה יש דבר מאוד מעניין. תראו בבקשה את ספר ירמיה, ויראת מאלוקיך הציווה בהיכנס אדם למקדש או לבית הכנסת או לבית המדרש שינהג בהם מורה וכיבוד, שנאמר שבתותיי תשמרו או מקדשי תיראו. אז לפי ספר הירם וגם לפי הרמב״ם, אומר הרמב״ם, בתי כנסיות ובתי מדרשות שחרבו בקדושתן הם עומדות, שנאמר בהשימותי את מקדשכם. קדושת בית הכנסת זה דאורייתא וזה דומה לקדושת המקדש, ומכיוון שבית הכנסת הוא מקדש מעט, לכן הקדושה שלו דאורייתא. אבל אנחנו יודעים שיש הבדל. בהר הבית אסור ללכת עם נעליים,
בבית כנסת מותר ללכת עם נעליים. אם שניהם נלמדים מאותו מקור, אז למה יש הבדל? אומר הרב סולובייצ'יק, הר הבית זה בית של השם שאנחנו הולכים אליו. בכנסת זה בית שלנו שהשם בא אלינו. לכן יש לבית הכנסת גדרים של בית. ומכיוון שבבית הולכים עם נעליים, לכן מותר גם בבית הכנסת ללכת עם נעליים. הרב סולובייצ'יק דרך אגב לפי זה מסביר גם למה יש קבלת שבת ואין קבלת יום טוב. למה לא אומרים לכו נרננה ביום טוב? כי בשבת השם בא אלינו, אז אנחנו המארחים, אז אנחנו מקבלים אותו, אז אומרים קבלת שבת. ביום טוב אנחנו הולכים אליו, אנחנו האורחים, אז אין קבלת יום טוב. סיפרתי קודם את הסיפור על העיוור עם הכלב, שעיוור הגיע עם כלב והגבאי בבית הכנסת ביקש שהכלב יישאר בחוץ, והתובע הלך לרב סולובייצ'יק לשאול אותו מה צריך לעשות, והרב סולובייצ'יק אמר תן לי שבוע. התובע חשב שהוא רוצה שבוע ללמוד את הסוגיה. התברר שבשבוע הזה הוא הלך להמון אנשים ושאל אותם, אם עיוור יבוא אליכם הביתה עם כלב נחייה, האם תכניסו את הכלב לתוך הבית או תשאירו אותו בחוץ ותיקחו את העיוור פנימה? וכל האנשים אמרו לו שהם ישאירו את הכלב בחוץ ויקחו את העיוור פנימה. יכול להיות שזה גם תלוי במנטליות ובמקומות שונים, אבל זה מה שאמרו לרב סולובייצ'יק. ולכן הרב סולובייצ'יק אמר שבית הכנסת היה בסדר, כי מתנהגים כמו בבית, ומכיוון שבבית משאירים את הכלב בחוץ אז גם בבית הכנסת ישאירו בחוץ. התובע שמע את זה והוריד את התביעה. תכף נראה ברב מוישה דברים אחרים. אז לפי הרמב״ם והאיתו והירא אם זה דאורייתא, תראו בבקשה את הר"ן, נראה לי דבית הכנסת דכבתי, כמה שעיקרו עשוי לומר בו דבר שבקדושה, הטילו בו חכמים קדושה מדבריהם. אז לפי הר"ן זה דרבנן ולא דאורייתא. תראו בבקשה את הרמב"ן, בית הכנסת עשו אותו כתשמישי מצווה, כסוכה, לולב שנזרקים לאחר מצוותן, ובזמן מצווה יש קדושה של כבוד. אז לפי הרמב"ן זה אפילו לא קדושה דרבנן, אלא זה קדושה של תשמישי מצווה, וזה כמו לולב, כל עוד אתה משתמש זה קדוש, אתה לא משתמש זה לא קדוש. הדברי יציב רוצה להגיד שאולי המחלוקת, שורש המחלוקת בין היראים לרמב״ם שזה דאורייתא לבין הר"ן ורמב״ן שזה דרבנן, זה שורש המחלוקת האם תפילה היא דאורייתא או תפילה היא דרבנן. אם תפילה היא דאורייתא אז גם קדושת בית כנסת היא דאורייתא, אם תפילה היא דרבנן אז גם קדושת בית כנסת היא דרבנן. אז זה רק הקדמה לגבי השאלה מהי קדושת בית כנסת. שלוש שיטות, דאורייתא, דרבנן, קדושת תשמישי מצווה. עכשיו נגיע לעיקר, מה הכוונה שבתי כנסת בבבל בקדושתן הם עומדים? רש"י אומר להתיר בהם תשמישים. כלומר לפי רש"י מותר בכנסת לא רק חרב, בכנסת קיים, ברגע שיש תנאי הכל מותר, ולכן הוא הכניס את המיטה וישן בבית כנסת כי היה תנאי. והפורת יוסף מסביר הרבנן שלא עשו את זה בגשם החמירו על עצמם, אבל זה לא מעיקר הדין, מעיקר הדין זה מותר. לכן לפי רש"י ודאי שמה שאליהו עשה זה יהיה, מה שאליהו שאל זה יהיה מותר. הרבנות הצבאית בונה את בתי הכנסת משום תנאי, ממילא לפי רש"י ברגע שיש תנאי הכל מותר, חוץ מקלות ראש כמו לשחוק, קיטול, אבל מותר לאכול, מותר לישון, מותר דברים בתהילים, שיחה בתהילה, ממילא
ודאי שמותר היה לאליהו לישון במזגן. כי זה הוקם עם תנאי, וברגע שיש תנאי, הכל מותר. אלא אם כן יש שחוק, אבל אנחנו לא מדברים על שחוק. אז לפי רש"י, התשובה לאליהו תהיה, תיכנס פנימה. תוספות, אומרים לא, הגמרא הביאה את זה ליד חורבנן. כל מה שמותר זה רק בבל ורק חורבנן. רק בכנסת שחרב ורק תנאי שם מועיל. ומסביר המוישה את תוספות, מה שיקיר שאל, אין תנאי מועיל להפקעת קדושה, כי זה מתנה על מה שכתוב בתורה שתנאו בטל. מה שאין כן בחורבנן, שכאילו פרשו שמקדישים רק את בית הכנסת ולא את האדמה, לכן כשחרב אין שם יותר קדושה, ולכן שם זה יהיה מותר. אז לפי תוספות זה רק בבבל, לא בארץ ישראל, כי ברגע שהוא חרב בבבל אנחנו לא רוצים שיבנה מחדש, רוצים שיבנה מחדש בארץ ישראל. שאל אותי אבא של אליהו אם לכתוב במצבה שאליהו עלה לארץ בגיל שנתיים, אמרתי לו שכן, כי אני חושב שאנשים צריכים לדעת על העלייה שקיימת פה, ולכן חשוב שזה יופיע במצבה. אז אנחנו רוצים שכולם יעלו לארץ, אז ממילא לכן בבבל, בית הכנסת שחרב, כבר אין בו קדוש, התנאי מועיל, אבל בארץ שום תנאי לא יועיל, גם אם הוא חרב, אנחנו רוצים שיבנה מחדש. בבבל בית הכנסת שלם לא, לא מועיל. אז איך הוא נכנס עם המיטה? אומר תוספות, הוא נכנס לחדר ליד, לא לבית הכנסת, ולכן הם לא נכנסו מפני הגשם, כי תנאי לא מועיל ובית הכנסת שלם. אז תראו את הקצה מרש"י לתוספות, לפי רש"י זה מועיל ביישובם וגם בארץ ישראל ובכל המקרים ולכתחילה. לפי תוספות רק בחורבנן ורק בבבל. לכן השאלה של אליהו השם יקום דמיו עם היראת שמיים הגדולה הזו, היא תהיה נפקמינה בין רש"י לבין תוספות. הר"ן, שיטה מספר 3, ולפי כל שיטה הסברנו את שני הסיפורים. לפי רש"י, הוא ישן בתוך בית הכנסת כהתנאי מועיל, והם החמירו על עצמם, אבל זה לא מעיקר הדין. לפי תוספות הם מעיקר הדין והוא ישן בחדר ליד. שיטה מספר 3, אומר הר"ן, התנאי רק בשעת הדחק ביישובן, כאשר באים הרבה אורחים ואין מקום להלין בבתי העיר, או כאשר צריך מקום להכיל תעניים. וואו. אז כן מועיל תנאי גם ביישובן, אבל רק בשעת הדחק. שאלנו ברבנות הצבאית, חייל נתקע באמצע הלילה, אין טרמפים יותר, זה לא הבסיס שלו, הוא רוצה להיכנס לבית הכנסת, מותר לו או אסור לו? זה שעת הדחק. ממילא אם זה שעת הדחק יהיה מותר. האם אליהו שנמצא כמה ימים ולא נכנס מחר לעזה, האם זה מוגדר שעת הדחק? דורש עיון. ולפי זה הר"ן מסביר את שני הסיפורים. הוא נכנס לבית הכנסת וישן בתוך בית הכנסת כי זה שעת הדחק, כדי לגמור שהשיפוץ יעבור מהר. אבל בגשם להיכנס לבניין הזה זה לא צריך, הוא יכול להיכנס לבניין אחר. לכן שם זה לא שעת הדחק, לכן הם לא נכנסו בגלל הגשם. אז אני חוזר על שלושת השיטות, לפי תוספות רק בחורבנם ורק בבבל, לפי רש"י תמיד, ולפי הר"ן שעת הדחק. הר"ח והרמב״ם מסבירים אחרת לגמרי. הם אומרים שהתנאי הכוונה כל שעה שירצה יחזיר לקדמותה. כלומר, זה לא מדבר שאתה רוצה להשתמש באמצע.
אם החלטת שאתה מפסיק להתפלל ואתה לא רוצה שזה יהיה יותר בית כנסת, אז אם עשית תנאי אתה יכול להפקיע את הקדושה. ממילא זה בכלל לא רלוונטי לשאלה של אליהו השם יקום דמיו, כי זה לא מדובר על תוך כדי בית הכנסת, זה מדובר כשהחלטת לגמור עם בית הכנסת. ככה רח מסביר. יוצא שלגבי השאלה של אליהו השם יקום דמיו, לפי רש"י יהיה מותר ולפי תוספות יהיה אסור, לפי הר"ן אלא אם כן נגדיר את זה שאת הדחק יהיה אסור, ולפי הר"ך יהיה אסור. כן. סליחה? אם הרמב"ם מסביר שזה תנאי שיכול להחזיר לך המותר, מאיפה לוקחים את זה ברמב"ם? מזה שהרמב"ם לא כתב את הדין הזה. למה הרמב"ם לא כתב שלפי רב אסי מותר? מתוך זה רוצים להגיד, ערוך השולחן רוצה להגיד מתוך זה שהרמב"ם הוא כמו הר"ך. לא, אבל הר"ך והרמב"ם, איך הם יסבירו את המשך המשפט שזה, ואף על פי כן, אין נוהגים ואין קלות ראש, ומה הגיעו חשבונות? כן, בגלל שזה היה פעם בית כנסת, אז לעשות מזה קלות ראש או למכור את זה לכנסייה, זה אסור גם כשפקע קדושתו, כי זה ביזיון. הביזיון אסור. הקדושה לא קיימת, אבל ביזיון אסור. ככה הם יסבירו. יוצא, לרש"י יהיה מותר השאלה של אליהו, לתוספות יהיה אסור, לר"ן לא ברור אם אפשר להגדיר את זה שעת הדחק, חייל שנתקע אפשר, אבל זה לא ברור, ולר"ך יהיה אסור. סליחה? הר"ך אומר ש... מה שכתוב שבבבל על תנאי, הכוונה היא כשהם יחליטו שהם לא רוצים יותר להשתמש בזה בתור בית הכנסת, זה מותר להם. למה יעשו? הייתי חושב שהקדושה קיימת, אתה בכלל לא יכול להפסיק אותה. כמה שמנן שאם אתה עשית תנאי אתה יכול להפסיק את הקדושה. כן. אבל זה לא קשור להשתמש באמצע. להשתמש באמצע אתה לא יכול, זה מתניע על מה שכתוב בתורה. בדיוק. זה רק הפקעה בסוף. מערוך השולחן אומר שגם הרמב״ם אומר את זה, אחרת הרמב״ם היה מביא את הדין של רבש. ומתוך זה שהוא לא הביא את הדין של רבש, גם הרמב״ם אומר את זה. לפני שנראה את פסקי הרבנות הצבאית, נראה קודם כל את הפסקה הרגילה, ואז נראה את הפסקים של הרבנות הצבאית. שולחן ערוך מופיע לפניכם, קופנון א' סעיף י' א', אם בשעת בניין בית הכנסת תתנו עליו להשתמש בו, מותר להשתמש בו בחורבנו, אבל ביישובו שבית הכנסת קיים לא מהניתנאי, ואפילו בחורבנו לתשמיש מגונה לא מהני. במה דברים אמורים? בבית הכנסת שבחוץ לארץ, אבל בבתי כנסיות שבארץ ישראל לא מהני שום תנאי. כלומר שהשולחן ערוך פוסק כמו תוספות, התנאי מועיל רק בבבל ורק בחורבנו. לכן לפי השולחן ערוך יהיה אסור לאליהו, השאלה שלו, יהיה אסור להיכנס לבית הכנסת עם המזגן, כי מדובר על ארץ ישראל, מדובר על בית הכנסת שקיים, יהיה אסור. הביאו הלכה, מעניין מאוד, כרגיל הוא לא עושה את זה. הביאו הלכה אומר, אני פוסק כמו הר"ן. מותר גם בארץ ישראל וגם ביישובן בשעת הדחק. ולכן לאור זה נצטרך לשאול האם המקרה של אליהו יוגדר כשעת הדחק או לא? כי הביאור הלכה פוסק כמו הר"ן. יוצא שאם אני פוסק, פוגש חבר שהיה בעזה שבעה חודשים, שהוא דלת עכשיו מגיע אחרי שהם היו שבעה חודשים, יעשו לי לנהל איתו פה שיחת חולין, איך היה לך בעזה, קל, קשה, בינוני, מה ששלום ענה, קשה, אבל למען עם ישראל, לא יכול, שיחת חולין אסורה.
זה לא נקרא שאתה דחק, אני יכול לצאת אותו החוץ על הלובי. אז אם אנחנו פוסקים לפי המשנה ברורה כמו הר"ן, עדיין שיחה בתהילה תהיה אסורה. יש להבדיל בין שיחת תפילה לשיחת חולין. לא? שיחה בתפילה לשיחת חולין זה לא אותו תנור לכאורה. בסדר, שיחת חולין. זה לא נאסר מעולם. מה? מעיקר זה דין לשיחת חולין לא נאסר. תראה בבקשה, תכף נגיע לרמוישה. תראה את ערוך השולחן. ערוך השולחן אומר, איפה זה? דבר שאפילו קשה לי להגיד אותו. אבל מכיוון שהוא כתב, אז אני אגיד. ויש לתמוע על מה שעכשיו מקילין לדבר בבית הכנסת ובבית המדרש אחר התפילה כמה דברים של חול ונעשה כהתר. מה פתאום זה מותר? אבל מדבר פה על שיחת חולין. ונראה לי דסביר עלי כשיטת הרמב"ן דבבל, בתי כנסיות שבבל התנאים נסיעות אפילו ביישובם לשעת הדחק לדברים שמוכרחים להם. ואנחנו חושבים לזה כהכרח, כל אחד לפי עניינו. לא יאומן. אז אם אתה מרגיש שאתה צריך לדבר, אתה פגשת אותו, אתה מתפעל, אתה רוצה לשמוע, זה נקרא שאתה דחק, ממילא לפי הר"ן יהיה מותר. כך אומר ערוך השולחן. אם נבחין את זה, המשנה רואה גם מחמיר בשיחת חולין. שמה? המשנה רואה גם מחמיר בשיחת חולין, אבל נראה שמעיקר הדין, יש הבחנה מאוד יסודית בין שיחת חולין, שיחת חולין, שיחת חולין. ערוך השולחן מדבר על שיחת חולין, ורק מתיר את זה בגלל דין שאתה דחק. אבל אני שואל, אני השולחן ערוך, הוא אומר דברים של חול, יכול להיות שהוא מתכוון באמת לשיחה בתהילה, אבל לא שיחת חולין. לאפיין את זה כשני דברים שמפרדים. אני מקבל. הלאה. בר המוישה, כן. מה שדיבר, על חוץ לארץ, לא בארץ. מה? דיברו על חוץ לארץ, לא בארץ. לא הבנתי. דיברו על חוץ לארץ, לא בארץ, ישראל. עוד פעם? דוד ישראל זה לא עוזב, הדין הזה. ברגע שאתה אומר שתנאי, זה מה שאומר הבירור הלכה, אם תנאי מועיל ביישובן, אז לא יהיה שום הבדל בין בבל לארץ ישראל. רק חורבנן יש סיבה לחלק בין בבל לארץ ישראל. כי אתה לא רוצה שזה ייבנה עוד פעם בבבל. אבל ברגע שהר"ן מתיר, זה מה שאומר הביאור הלכה, ברגע שהוא מתיר בשעת הדחק ביישובן בבבל, הוא גם יתיר בשעת הדחק ביישובן בארץ ישראל. כי לגבי יישובן, אין הבדל בין ארץ ישראל לבבל. בא רב מוישה, ואומר חידוש ענק, ואולי ללא, בלי רב מוישה לא היה מסוגל להגיד את זה. אני הדגשתי פה את המשפט, תסתכלו בבקשה בדיברות משה. פשוט אגרות משה, אור החיים חלק א', סימן מ"ה. וכמדומני שבהרבה מקומות נוהגים להקל אף שלא בשעת הדחק. ולצורך מצווה קצת, כגון לאכול סעודה שלישית בשבת, אף שאין צורך גדול שהרי יכול כל אחד לאכול בביתו, נוהגים כמעט כל המקומות להתיר, ואף לעשות משתה בקריאת החתן או בר מצווה נוהגים להקל, אף שאין ברור שיש בזה עניין מצווה, והחסידים נוהגים בכל בתי הכנסיות שלהם להתיר בדבר הרשות ממש, ביורצייט, מביאים יין, לקח, איך מותר לאכול? זה לא שעת הדחק? אם כן מוכרחים לומר, ונוהגים כרשי שמותר לגמרי, שמותר על תנאי אפילו ביישובן לאכילה ושתייה, אפילו שלא בשעת הדחק, ונמצא שנפסק אתה כן להלכה, אף אם אולי רק בדורות האחרונים התחילו לנהוג כן. אז אומר המוישה, מכיוון שעכשיו האנשים נוהגים כמו רשי, אז ההלכה נפסקה כמו רשי. כי מנהג ישראל דינו. אז ממילא עם ישראל קיבל על עצמו את רשי, והוא עושה גם שלא בשעת הדחק, אז ממילא מותר. לכן רב מוישה אומר, פשיטה שהכלב יהיה מותר, ופשיטה של לישון במזגן בבית הכנסת יהיה מותר. כי לפי רשי, ברגע שהרבנות הצבאית בעטה עם תנאי, ועם ישראל קיבל על עצמו את רשי, ממילא יהיה מותר.
לעומת את הפוסקים הספרדים, למשל הילקוט יוסף, אומר רק כמו השולחן ארוך, רק בחורבנן ורק בבבל. יוצא שהשאלה שאליהו שאל ביראת שמיים הגדולה שלו, לפי רשי יהיה מותר, הרמוי שאומר שהולכים כמו רשי, העם קיבל על עצמו את רשי, ממילא יהיה מותר. לפי תוספות יהיה אסור, כי זה רק חורבנם בבל, לפי הרך יהיה אסור, כי זה רק הפקעת קדושה בסוף, ולפי הרן זה יהיה תלוי אם זה מוגדר שעת הדחק או לא שעת הדחק. לגבי להיכנס לבית הכנסת, בזה נסיים, האם מותר להיכנס לבית הכנסת? פה יש לנו מחלוקת בין המשנה ברורה לשולחן ארוך. כתוב בגמרא שאם אתה רוצה לקרוא למישהו, אז תיכנס, תלמד משהו ותקרא לו. אומר המשנה ברורה, אבל זה לא עובד לגבי חמה מפני החמה וגשם מפני הגשם. כי אפשר ללכת למקום אחר. אז לקרוא לו אי אפשר, הוא נמצא פה. אבל אתה רוצה מקום טוב, תלך למקום אחר. לכן יכול להיות שגם לפי המשנה ברורה, אם המקום היחידי עם המזגן זה רק בית הכנסת, ואין שום מבנה ציבורי אחר, חדר אוכל סגור וכולי, אז יכול להיות שזה כמו לקרוא לו, כי זה אין מקום אחר. וכשאין מקום אחר, אתה יכול להיכנס, ללמוד משהו, ואחר כך לעשות את זה. כי יש מזגן, אז זה כבר לא נקרא שאתה יכול ללכת למקום אחר, כי במקום אחר אין מזגן. אז גם לגבי הכניסה, תועיל הלימוד ולעשות את זה. ארוך השולחן אומר, זה ודאי מועיל, הם רק עשו את זה מחומרה, אבל זה ודאי מועיל בכל מקרה. אני חושב שלפי ארוך השולחן פשיטה שאפשר להיכנס, לפי המשנה ברורה זה לא אין מקום אחר עם מזגן, אז ממילא יהיה מותר להיכנס, לכן להלכה למעשה יהיה מותר להיכנס, ללמוד משהו ואחר כך לעשות את זה, וזה התשובה שהוא קיבל משם הרב גדעון, הרב רביבו העביר לו, יכול להיכנס, ללמוד משהו ולעשות, וזה מבוסס על ארוך השולחן, זה מבוסס על המשנה ברורה, שממילא הכניסה אין פה משהו אחר, וזה מבוסס על שיטת רשי, שהתנאי מועיל, והרבנות הצבאית עושה את זה בתנאי. לעומת זאת מעניין, שהרבנות הראשית החמירה על עצמה. נראה בקשה שני פסקים של הרבנות הצבאית, ובזה נגמור. אומר הרבנות הצבאית, אמנם ישיבה בתי כנסיות מצווה, אך דווקא כששוהה שם בכדי לשב בית השם, כגון חייל שימלט לבית הכנסת מחדרי המגורים בשל אווירת הפקרות ששורה שם. אם יש הפקרות בחדר והוא בורח, זה מוגדר דבר מצווה, אז הוא יכול להיות. או כגון ששוהה שם ביום צום, וכדי שיוכל להשלים את הצום כראוי, אולם אם נכנס לצרכיו, פשוט שאין בישיבתו מצווה, וממילא יעשו. כלומר, הם לא פוסקים כמו רשי, ולכן זה לא מוגדר מצווה, אלא אם כן הוא בורח מהחדר, כי בחדר יש פריצות, או יום צום והוא רוצה לגמור את הצום, אבל רגיל, זה לא נקרא צורך מצווה, ומכיוון שהם לא פוסקים כמו רשי, לכן הם אומרים שעשו. אין להיכנס לבית הכנסת לענת עצמו, כגון בכדי לחסות בו מפני החמה ומפני הגשמים, ומכל מקום במקום צורך כדי לקרוא לחברו או בשעת הדחק, כגון שאין לו מחסה אחר, ניתן להקל שילמד מעט או יאמר פסוק עם כניסתו, רק לקרוא לחברו או בשעת הדחק, ובלבד שלא ינהג כן דרך קבע. אין להטעין טלפונים בבית הכנסת, ומכל מקום במקום צורך ניתן להקל במכשירים שנועדו לצורך מצווה, כגון להתקשר לבני משפחתו וכן לצרכים צבאיים. אכן חיילים המפעלים בבית הכנסת רשאים אגב כן לעכב בעניין זה, ובלבד שלא תיגרם בכך אווירה של קלות ראש בבית הכנסת. ותראו את הרב נבנצל, טעינת הפלאפונים ומדרושה לצורך האימון, הרי הם מכשירים להגנת על עם ישראל, ויש לראות בזה דבר מצווה. פסק נוסף של הרבנות הצבאית,
פשט המנהג. אומר הרבנות הצבאית, רק שנייה, פשט המנהג להתיר לערוך בבית הכנסת סעודת מצווה בסעודה שלישית, בסעודת סיום שס וכדומה. אנחנו מקווים בעזרת השם בהזכרה לעשות סיום שישה שדרי משנה וסיום שס, אז זה נקרא סעודת מצווה. ובפרט כשנאמרים בהם דברי תורה, אלא שיש להיזהר משחוק וקלות ראש. במצבי דוחק גדולים, כגון לצרוך הלנת אורחים שנאלצו להתפנות מבתיהם, שימו לב לרן, בשעת הדחק, מפנים אנשים מהצפון, אין איפה לשים אותם, אז, תוך היוועצות ברב היחידה, אפשר לסמוך על שיטת המקילים, שזה הרן, ולהתיר שימוש חולים בבית הכנסת, שנבנה על תנאי זה. אולם, כשזה לא שעת הדחק, שאר תשמישי חולין כהרצאות, לימוד צירי ניווט, כל שכן כשיש בהם קלות ראש, אין להתיר כלל. כלומר, הרבנות הצבאית לא פסקה כרש, ולכן היא פסקה כמו הרן, ולכן היא מתירה רק בשעת הדחק. אז אם יש חייל שאין לו איפה לישון, אפשר. אם יש מתפנים מהצפון שאין איפה לשים אותם, אפשר. אם לא, אז לא. אבל לצורך מצווה, מותר. אז אם זה לגמור צום, מותר. אם זה, אסור. רגיל אסור. יוצא שלפי הרבנות הצבאית בשאלה של אליהו יהיה אסור. לעומת זאת, לפי רב מוישה, יש מקום להתיר. בגלל שפוסקים כרשי, כי הציבור קיבל לעצמו את רשי, ולפי רשי יהיה מקום להתיר. חושב שהשיעור הזה מראה מאוד את העדינות נפש של אליהו, את היראת שמיים שלו, נותן לנו את האחריות על כובד וקדושת בכנסת ובית מדרש, כמה אנחנו צריכים להקפיד על זה. והקפדה יתר שלנו כעת לאור השיעור תהיה למשמת אליהו. אמן, כן יהי רצון.